בכבוד. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו כי הוציא אדוני את ישראל ממצרים. המחילתא מביאה וישמע יתרו מה שמועה שמע ובאה מתן תורה שמע ובאמת יש לתמוע, מה נתוסף לו בהכרת דרך השם במה ששמע ממתן תורה? מדוע לא הספיקו לו ידיעת כל הניסים שעשה אדוני במצרים ובים סוף כדי למסור את עצמו לדרך הגבוהה מאחר והיה מבקש גדול את האמת, למה לא הספיק לו מה שהוא ידע מכל הניסים? הרי הוא אמר, עתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים. ורש"י פרש מלמד שהיה מכיר מכל עבודה זרה שבעולם והכיר בכזבים ואיך לא מסר את עצמו אל חיי השלמות להתחבר עם כלל ישראל עוד קודם ששמע ממתן תורה. אז הוא הודה בעצמו שהקדוש ברוך הוא גדול מכל האלוהים. עדיין הוא אחז משהו מעבודה זרה כי הוא אמר גדול מכל האלוהים. אז יש ממשות משהו באלוהים. אבל הוא כבר ידע מזה שהוא הגדול. אז היה מכיר מכל עבודה זרה שבעולם וגם מכיר בכזבים. זאת אומרת להכיר בכזבים זה דבר גדול. להכיר את השקר של מה שהוא עבד, מה שהוא האמין, זה מעלה גדולה. אז רואים גוי, כומר לעבודה זרה. שמגיע להשגות גדולות ומכיר בכזבים והוא לא משועבד להם בגלל שאני שייך לש"ס אז אני נשאר בש"ס אלא אם זה שקר עוזבים צריך להכיר בכזבים ואיך לא מסר את עצמו אל חיי השלמות להתחבר עם כלל ישראל עוד קודם ששמע ממתן תורה למה צריכה לחכות מה שמועה שמע ובא, שמע מתן תורה ואז הוא בא למה לפני כן לא? כבר היה כל הניסים האותות והמופתים אבל מצינו חידוש גדול אצל יתרו לא רק שהייתה לו הכרה גדולה לא רק שהייתה לו דעת רמה להכיר ולהבדיל בין האמת לשקר הייתה לו גם הכרה גדולה בכוחות נפשו של אדם. הוא הכיר מה זה כוחות הנפש של האדם, והוא הבין שאפשר שהאדם יתהפך לגמרי מניסיון קל. מאיזה נגיעה מועטה ייפול משמיים ארץ וישתנה לחמה גוונין. אישה אחת כותבת לי, אני מבקשת מחילה, נפלתי ודיברתי נגדך כי חשבתי שאתה מגזים קצת, אבל אחרי שראיתי כמה סרטונים, התברר לי שלא, אז אני מבקשת מחילה. כולם נהיו שופטים, מבינים הכל, לא מתאים להם, כן מתאים להם, נראה להם, לא נראה להם, דנים ושופטים. בלי שום הכנות, בלי שום הבנות, בלי שום ידיעות. אתמול יצאו מהביצה, וכבר היום הם מאן דה אומר להגיד דעות. איי, איי, איי. אז בהתהפכות קל הוא ידע שמניסיון קל ומאיזה נגיעה מועטה ייפול משמיים ארץ וישתנה מה גוונין. והכרה זאת הכיר מעצמו כמו שהעידה התורה הקדושה. התורה הקדושה העידה שהוא בעצמו הרגיש את זה על עצמו, שנאמר, וייחד יתרו נעשה בשרו חידודין חידודין מצר על עיבוד מצרים. شو شما شمصرايين تبعو بيام وي احد نعسى بسرو حدودين حدودين اخ عمرين يا حبره سهرات عمدولي قال ابصر شلون نعسى حدودين هاي نودام رينشه زي ما شو عمرين ابريوت جيورا عد عصره دره لو تفزه اربعا بالپا كخا ميراشي غير שיתגייר, צריך להיזהר עד עשרה דורות אל תבזה גוי בפניו כי עדיין למרות שהוא החליט שהוא מתגייר, עדיין כואב לו על עיבודם של בני עמו או הדומים לו וכולי. זאת אומרת, עדיין הוא לא מנוטרל לגמרי הוא ברגע יכול להתהפך, אחד יתרו, נעשה בשרו חידודין חידודין. אבל אם אתה יודע כבר את האמת, שהמצרים הם שקר, והם רוצחים שפלים, והם אנשים רעים, והם מנצלים, וכולי וכולי וישראל אמת, וה' עומד לצידם ומכה את המצרים, אתה צריך לשמוח, בעבוד רשעים רינה. אז אם אתה איש אמת, אתה צריך לשמוח. איך קרא משה רבנו מי לה' אליי וכל בני לוי באו אליו והרגו איש את אחיו מה אבל זה אחיו? אבל זה האמת מי שעבד לעגל צריך לענש ואם כך מצא יתרו בכוחות נפשו נטייה הפך הכרתו שמצד הכרתו היה לו לשמוח בשמחה שלמה בעבוד רשעים רינה שנאבדה דרך השקר וניצח האמת ואנשיו, הוא צריך לשמוח. אבל בכל זאת מצא והרגיש בנפשו שמטבעו מצטער על זה, ראה שהטבע עדיין חי ובועט. אם כן, מה נתן לו הידיעה וההכרה בדרך האמת? אם מרגיש בנפשו שאין לו דרך מובטחת שהוא יכול לחיות על חיי האמת כי מי יערב לו ויבטיחנו שניסיונות המידות במהלך החיים לא יהפכו את הקערה על פיה כמו שהעיד אור החיים הקדוש על רשעים שבדורו שאמרו שהם מוכנים לחזור בתשובה בתנאי שימותו מיד אז קודם כל לחזור בתשובה הם היו מוכנים עד כדי מסירות נפש כרבי אלעזר בן דורדיה ולמה הם רצו למות מיד? כי הם ידעו שהם לא יכלו להחזיק מעמד בתשובה לאורך זמן ההתהפכות שאדם יכול להתהפך בן רגע אל תאמין בעצמך עד יום מותך אז מה קרה? מה נתן לו את הידיעה וההכרה בדרך האמת? אם הוא מרגיש שהדרך לא מובטחת, שהוא יכול לחיות חיי אמת, הרי מי יערב לו לא ויבטיחנו שהניסיונות של המידות במהלך החיים לא יהפכו את הקערה על פיה? רק אחרי ששמע ממתן תורה, שהבורא יתברך שמו נתן לעם ישראל, שהתורה מקיפה ונותנת דרך איך לחיות, והיא פותרת את כל השאלות מכל הסוגים ואת כל הדחיקות שיש בחיים. כמו שנאמר, בראתי לך יצר הרע, בראתי לך תורת תבלין. פירוש, לכל מיני ניסיון ודחיקה יש בתורה מין תבלין לזה בדרכים שונות. לאחד, דרך הביטחון, לשני, דרך ההפקרות, דרך תיקון המידות, דרך ההסתפקות, דרך שומר מצווה לא ידע דבר דרך הפרישות, דרך של שכר מצווה, דרך של עונש וכדומה. לכל שאלה ודחיקה יכולים למצוא פתרון בתורה, כי מהכל יודעת התורה, והיא דיברה אודות כולם, ו... אז הוא בא להתגייר, להתחבר לכלל ישראל, כי יש פתרון. יש תרופת הפלא, קוראים לזה התורה. כל מצב, כל קושייה, כל דחיקה, כל ניסיון, התורה נותנת פתרון. לכן אמר עכשיו, ברוך אדוני אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה. עכשיו הוא אמר. מה שלא יכול לומר קודם ששמע ממתן תורה, למה? מפני שבלי מתן תורה עוד לא הייתה הצלה מובטחת כי מניסיון קל יכולים להתהפך ולומר ניתנה ראש ונשובה מצרימה אבל עכשיו שיש להם את דרך התורה יכולים לעבור את כל הניסיונות

ולא שקוף אחד. מה, אתם לא רואים את השקר? אתם לא רואים שהוא יושב עם נשים, עושה חתונה, רוקד עם נשים, אצל נשים, עושה שם ברכות מעורב, ממש עובר על התורה ברגל גסה. אף אחד לא מעיר לו. אף אחד לא מעיר לו. רחמנו לצלן. זה מספיק סיבה להבין שהחכמים שסביבו שפוטים שלו, ואין הוא שפוט שלהם. אז לכן כשקיבלו את התורה, יכול היה לברך על המוגמר יתרו, ולומר ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה. כל זמן שלא קיבלו את התורה, אז מה אם הציל אותם? אז ברגע הם יכולים להתהפך ולומר נתנה ראש ונשובה וייתכן שזה הביאור גם מה שיתרו הוכיח למשה רבנו עליו השלום מה הוא אמר לו? ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל יראי אלוהים אנשי אמת שונאי בצע ואם זו עצה הגונה, קשה להבין למה משה רבנו לא הכיר את זה. למה שבעים זקנים לא הכירו בזה? למה צריך לחכות עד שיתרו יבוא וייתן את העצה? אמנם זה מה שדיברנו, באמת ייתכן לומר שאז הם היו עם ישראל במצב גבוה כל כך שלא היה צריך את זה. לא היה צריך את זה, רוני. הם היו במצב גבוה, כמו שמצינו אצל אלכסנדרוס מוקדון בדין תורה, שכל אחד טען שהאוצר שייך לחברו, ואמר שלי, שלך, ושלך שלך. היה דין תורה, אחד מצא בשדה שהוא קנה מחברו אוצר, והוא לא הסכים לקחת את האוצר, הוא אמר שדה קניתי, אוצר לא קניתי, והוא אמר מה פתאום, אני מכרתי את השדה עם כל מה שיש בו, ואף אחד לא רוצה לקחת את האוצר. מה אומר? שלי, שלך. ושלך, שלך, הכל שלך, לי אין כלום. איזה מדרגה. שלי, שלך, שלך, שלך. והייתה הכרה אצל כל ישראל כל כך גבוהה, עד שהיה קשה להתדמות ולהצטייר במוחם, שיכול אדם להתהפך, ושהכרה גדולה כזאת יכולה להשתנות. הטענה הייתה גדולה, אחר כך עם נבל ולא חכם, עמד דקבלו אורייתא ולא חכימו. אחרי שקיבלו תורה ולא חכימו, זה נקרא כבר עם נבל, כפויי טובה. אבל התורה צריכה לשנות. הם היו בדרגה כזאת, שאצלהם פשוט ששלי שלך ושלך שלך. אבל יתרו הרגיש שהאדם יכול להתהפך במידות מפני שהוא היה מעט רחוק מהכרה שלהם ולכן ראה את העתיד שיכול להשתנות אוי ואי אוי ואי ומהטענות של שלי שלך יכול להתחלף לשלך שלי לא יאומן כי סופר אדם יכול לבוא לסגור את ליז לתת את ליז לתת את המקררים לתת את הכל לומר שלי, שלך, אני לא רוצה למכור נבלות וטרפות, לא רוצה לגעת בזה, קחו ועשו בזה לזיכוי הרבים. ויום אחד יכול להתהפך ולומר אחרי כן, שלך שלי, ולגנוב את הציוד, ולקחת כסף במרמה, ולהחזיר בחסרת הכל, ולעקור את הכל מחדש. בהתהפכות של ניסיון קל, מריחים טיפה כסף. והכל משתנה, יא ביי, איך יכול להיות דבר כזה? יתרו היה אלוף, הוא ידע, נעשה בשרו חידודין חידודין, הוא הבין אפילו שאני מכיר את האמת ויודע מהו השקר, אבל הטבע נשאר על מקומו, ההכרה היא שכלית, ואתה מבין, אבל הטבע נשאר טבע רע, כמו שהיה לפני כן, לפני ההכרה. והוא מתעורר ברגע מסוים בניסיון קל אז לכן על זה נאמר ואתה תחזה מצד שני טעמים אחד משום נבול תיבול מריבוי הדין והמחלוקות אז לכן אתה כדאי שתחזה מכל העם אנשי חי יראה אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע, שהם ישפטו את העם והם יטפלו בהם, אתה תלו... לא... אחר אתה תיבול. דבר שני, חידש יתרו והציע לפניו דרך חינוך, שמוכרח שיהיו שרי עשרות, כדי לחנכם, כדי שיוכל להקיף ולהכיר מידותיהם. על כל עשרה יהודים, שיהיה מחנך אחד שילמד אותם את תוקף המידות, כדי שיוכל לדון. ולומר להם איפה מקום הטעות. אז לכן, זו סיבה שנייה כדי לתקן, כי יש מצב של התהפכות. יתרו הכיר את סוד ההתהפכות, שאדם יכול להתהפך בן רגע, בן רגע יכול להתהפך. מה לנו יותר מיוחנן כהן גדול? שמונים שנה הוא בן רגע. יכול, כן, קיבל את הסיבוב. יכול בן רגע. להתהפך. בן רגע אל תאמין בעצמך עד יום מותך. ועל זה דייק ואמר, אנשי חיל יראה אלוהים, אנשי אמת שונאי בצע. כי אם לא יהיה שונאי בצע, אף על פי כן לא יהיו אנשי אמת. אי אפשר להיות איש אמת אם אתה לא שונא בצע, אם אתה מחובר לכסף, כמו ש"ס, אתה בחיים לא תגיע לאמת. אם אתה מחובר לשררה, לכבוד, לשלטון, לדברים כאלה, לעולם לא תוכל, לעולם לא תכיר, כי השוחד יעבר עיני חכמים. דהיינו, אף על פי שיהיו אנשי אמת, אנשי אמת זה אנשים שמוסרים נפש על האמת, לא שמכירים את האמת. מכירים את האמת, זה גם מתחלף כל רגע. אלא מוסרים נפשם על האמת. אבל נגיעה של בצע תשנה את האמת לפניהם, ויהיה שקר בצורת אמת. ואנחנו, יש לנו את אילן השקרנים, שרואים איך משתנים בגלל אינטרסים. השוחד יעבר עיני חכמים הכי גדולים שיש בעולם. אבל אם שונאי בצע, אז יראו את האמת לאמיתו. אשר לא יתהפך, אדם כזה ששונא בצע לא יתהפך ממקרה הרצון והטבע. גם אם הרצון יבוא, הוא לא יתהפך. גם אם הטבע ידחק אותו, הוא לא יתהפך. בעיניו תמיד יראו את האמת והחוכמה, בדבריו יהיו דברים צדיקים ומצודקים תמיד. אז תבחנו מי רודף ממון, מי אלה שרודפים אחרי בצע, כבוד, שררה, שלטון וכולי, וכבר יהיה לכם את התירוץ הנכון. לכן הם לא יכולים לראות את האמת אף פעם, ובפרט אם בנו לו את המושג גאווה ספרדית, אז הוא מחובר לכנופיה. זהו, אנחנו כנופיית ש"ס, אנחנו זה אנחנו אנש. פעם הם צחקו על אשכנזים שהיו קוראים לעצמם אנש, אנשי שלומייני, אנשי שלומנו. היו צוחקים, אלה דואגים רק לעצמם האשכנזים. אבל הנה נהיו ש"ס. ודואגים רק לעצמם, ולא רק לעצמם, לעצמי עצמם, רק לאלה שנמצאים בשררה, ולא לאלה שרחוקים ממנה. אלה הם הפיונים שצריכים רק כל פעם להצביע, ואחר כך לרדם לכמה שנים. להצביע ולרדם ומספיק שיש להם גאווה ספרדית, שיש להם בעל גלימה, שמתיר לאכול בלי בדיקה, כי זה ביטול תורה. רבי אני אומר רק שיומר, עושה גוז וכל זה כל ישראל. לפי כוח חרבונם תורו משמאל שנעמון אדון העופש למען סמגו יגדיל תורו יאדיר.